היי לכולם, איזה כיף שחזרתם לעוד סרטון בערוץ שלי. היום בסרטון אני אעשה לכם עוד קניות מהמקסטוק. אם אתם רוצים לראות את כל מה שקניתי מקסטוק, תמשיכו לצפות בסרטון. נתחיל ממה שקניתי לסליים. אז הדבר הראשון זה אבקת בוקס שעלתה לי 5 שקלים. זה אבקת בוקס רגילה. וגם קניתי קליי כזה בביצה ורוד חזק, הוא עלה לי 6 שקלים. קניתי גם גליטר מהמם של נצנצים, יש בו צבעים ממש יפים, צבע ירוק, צהוב, סגול, תכלת, כתום וורוד, והוא עלה לי, אם אני לא טועה, 7 שקלים. וקניתי עוד חבילה של נצנצים עם בקבוקונים של כל מיני צבעים של נצנצים. זה עלה 10 שקלים, יש בזה 6 יחידות. קניתי גם 2 ג'לים שקופים, שכל אחד מהם עלה לי 10 שקלים. הם שקופים כאלה שלמטה יש להם מלא נצנצים, וזה ממש ממש יפה. וקניתי עוד ג'לי שיש בו שהוא כזה מרבל, יש בו 3 סוגים של צבעים, אחד כחול, אחד ורוד ואחד ירוק. גם עלה לי 10 שקלים. ובואו נעבור לדברים שקניתי ליצירות וכל מיני כאלה. הדבר הראשון הוא לא קשור לשתיהם, זה בעצם פופי. מי שלא יודע מה זה פופי, אז זה כזה דבר שיש בו כאלו כדורים ואז הוא עושה קליקים. אתם שומעים? הוא עושה קליקים כאלה. וגם יש לו כל מיני סוגים של משחקים לשחק איתו. וזה היה גם בכל מיני גדלים ובכל מיני סוגים וצבעים. אני בחרתי בצבע צהוב כי הוא היה ממש יפה ובצורת ריבוע. והוא עלה לי 15 שקלים. בואו נעבור לדברים הבאים שקניתי. אז קניתי את זה, שזה בעצם ערכת יצירה תמונה לשיבוץ אבנים של אייל. זה עלה לי 10 שקלים, זה נראה ממש ממש קשה לעשות את זה, אבל אולי אני אצליח. זה עלה לי 10 שקלים. קניתי גם מחברת כזאת שמחליפה צבעים, היא צבע סגול, צבע זהב, כזה. היא קטנה כזאת שהיא מחליפה לצבע זהב, כן, מחליפה לצבע זהב ולסגול, זה ממש יפה, והיא של שורות בפנים משורות רגילה וקטנה כזאת. היא עלתה לי 10 שקלים, כן, 10 שקלים. וגם הדבר הבא שקניתי הוא פשוט, זה סוג של משולש קטלוגי אם אני לא טועה, שיש בו 3 מדפים ואפשר להכניס ציוד משרדי, דברים קטנים, כלי כתיבה, כל מיני כאלה. אז הוא עלה לי 10 שקלים והוא ממש טוב לסדר וארגון בחדר. אז קניתי. הדבר הבא זה מדבקות של סמיילים, אימוג'ים, איך שאתם קוראים לזה, זה ה-2.50 שקלים וזה יש בו מלא ממש הרבה מאוד, וזה ממש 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 חמוד. יש פה של לבבות, של סמיילים או אימונים רגילים, כל מיני, ויש בזה הרבה, כאילו דפים כאלה, וזה עלה 2.50. קניתי עוד סוגי של מדבקות שאם אני לא טועה הוא תלת מימד. פה הוא לבבות וכמה קוצים כאלה עם מילים בצבע נצנץ, וזה עלה לי 5 שקלים. וגם קניתי מלא כאלה. זה בעצם מדבקות כאלה שלוקחים קנבס ואז מדביקים עליהם ואז עוברים על זה בטוש שחור וצובעים את זה ואז זה יוצא ממש יפה. יש לי כאן כל מיני סוגים, יש לי כאן של לבבות, פיל, של כוכבים ושל פלמינגו עם אננס בפרח. וכפי שראיתם קניתי 3 קנבסים רגילים בצבע לבן. מה בצבע לבן? כל קנבס בעצם הוא לבן, אז לא משנה. זה עלה 5 שקלים, כל אחד מהם 3 והם קטנים כאלה. וגם קניתי עוד קנבס, עוד סוג שפשוט ציירו עליו כבר ואז צובעים את זה, או עם צבעי מים, צבעי גואש, צבעי עיפרון, טושים. אני צובעת את זה עם צבעי עיפרון כי זה הרבה יותר יפה. וזה עלה לי 5 שקלים. וגם קניתי מלא צבעי אקריל, 6 צבעי אקריל בצבע אדום, סגול, תכלת כחול כזה, טורקיז, ירוק בהיר
וכתוב. והדבר הבא והאחרון שקניתי, לא בעצם, אחד לפני האחרון שקניתי, זה מיקרונים דקים שעלו לי 10 שקלים לצביעה על קנבסים או על דפים או בריסטולים, זה עלה לי 10 שקלים ל10 יחידות. והדבר האחרון שקניתי זה בעצם החבילה הזאת, שהיא גם טושים וגם עטים. אני בעצם אראה לכם, רגע, אני אציא אחד ואני אראה לכם. אז זה בעצם מפה עט, ואם אני מסובבת את זה, אז זה טוש, שזה ממש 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 מגניב. יש כאן בכל מיני צבעים גם. וזו החבילה, היא עלתה לי 10 שקלים. וזהו, וזה היה כל מה שקניתי ממקסטוק וגם כל הסרטון. מקווה מאוד שאהבתם. אם אהבתם, אל תשכחו לעשות לייק, להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. נתראה בסרטון הבא. ביי!